חברים, אני מתכבד לפתוח את ישיבה מועצה מהמניין מספר 68, תאריך היום 27 למרץ 23. אנחנו בהצעות לסדר. מר גל שרבי, בבקשה. לדעתי המיקרופון, מה? טוב חברים, זה יהיה קצר מאוד. לא להפריע בבקשה. אני מיטל, לשבת, יש חברך מדבר. תודה. זה יהיה קצר מאוד מכיוון שאני מסיר את ההצעה, אבל אני לא מסיר אותה כלאחר יד. אני רוצה להתקן שלאחר דיון מאוד מאוד מעמיק בשבוע שעבר עם מנהל קהילה ומנהל החינוך, יצרנו סיטואציה שבקייטנות הקיץ ובקייטנות פסח ובקייטנות הקיץ מצאנו פתרונות בכל השכונות. להזכירכם, בשל כך שאנחנו לקחנו בשנה קודמת והוזלנו את כל המחירים בעיר, כמות הקייטנים והקייטניות עלו ברמה מאוד מאוד גבוהה מספרית, ולא יכולנו להגיע למצב שאנחנו מצליחים לקלוט את כולם במרכזי הקהילה, ולכן אנחנו פותחים שלוחות כמעט בכל השכונות ברחבי בתי הספר, כך שהגענו להסכמות ולפתרון, ולכן אני מוריד את הנושא הזה מסדר היום. אני רוצה להודות למנהלת מנהל קהילה ולמנהלת מנהל החינוך על שיתוף הפעולה הפורה והגעה להסכמות למען תושבינו. תודה רבה לכם. תודה רבה למשנה לראש העיר מר גל שרבי. הגברת ברנד. לא חשוב. אני חושבת שלצערי אנחנו פה, לצערי הרב אנחנו פה, אף אחד לא חושב שזה מקום, אני חשבתי שצריך לבטל את ישיבת המועצה היום, אני יודעת שרבים אחרים גם חשבו ככה, החלטתם לקיים אותה, זה ישיבת מועצה מן המניין. כן, מי זה רבים אחרים? אני, זה זמן הדיבור שלי. מי? מצוין. מי מייסל, רבים זה מי מייסלף עיניי. אין לי שום בעיה, הצטרפתי לכל מי שרצה לבטל את ישיבת המועצה היום. אני חושבת שהישיבה לא צריכה להתקיים היום. גם שתי ישיבות הקודמות לא באת. זה לא הזמן, לכן אני פה ליאור שפירה, כי אני יודעת שחוץ מאלימות, אתה לא יודע שום כלי אחר להפעיל כלפי אף אחד. אדוני היקר, לא הייתי ישיבה אחת אחרת, תמשיך להפיץ את השטויות שלך. קדימה. בסדר. בסדר. אל תחנך אותה, עזוב, זה אין טעם. אני אדבר איך שאני רוצה כשמדברים אליי ועושים כלפיי מהלכים שהם לא על סף הבלתי חוקיות. יש לי 10 דקות, אני יודעת בדיוק לנצל את הזמן שלי כמו שצריך. אז אני אומר, תנצלי, תומות. אז אני אומרת, ברגע שידברו ככה וישתיקו ויהלכו אימה על חברי מועצה ויוציאו מקבוצת התכונים פורמלית עירונית שנוצרה בתקופת הקורונה והתקשור שלא לצרף. אבל אף אחד לא רוצה להיות איתך בקבוצה. זה מהחדר הזה שאתה משית בו, אימה, על כלל חברי המועצה, אז מעניין את נראה לי שאת בלחץ. נראית לך כל כך מסכנה? כן. אני נראית לך מסכנה? כן. נראה לי שמי שבלחץ זה אתה. כן. אז אתה היחיד, אתה משית פה אימה על 30 חברי מועצה, זה מה שאני יכולה להגיד לך. נכון. מצוין. תקשיב, הקלטה זה הדדי, הוא ישב עם טלפון והקליט. אני הקלטתי. כן. הדדי זה הקלטה, אני חשבתי שזה לא ראוי. אתה אל תדבר איתי, מי רוצה לדבר איתך? כן. ראובן, מי רוצה לדבר איתך? אבל את רוצה... מי זה כולם? את רוצה להגיד על המערה? מי לא רוצה שלא ידבר? כן. מי זה הסיעה שלי יושבת פה? והנה הסיעה שלי... אין לה סיעה, אין לה סיעה. שטויות, שטויות. תקשיב, אתה מדבר בשם עצמך. אבל ציפי. ראובן. כן, הוא לא מדבר בשם עצמו. נראה בסוף אוקטובר, נראה בסוף אוקטובר. טוב, חבל לבזבז את הזמן על... הבזבוז הזמן זה שעת כאן. אדוני, ככה, כבוד ראש העירייה, חברי וחברי מועצת העיר, אני אקח את הזמן שיש לי בשביל להגיד את מה שאני רוצה לומר. טוב מאוד, תעשי את זה, זה חובתך, עד היום לא ניצלת את זה. לא בא לי לענות לך אפילו. טוב מאוד, אל תעני. עכשיו אתה ראוי לקבל.
אל תעני. ברגע שיוצאים מהחדר, רק תשמע מה מדברים עליך פה. בלבל. רק תשמע. אני מוכן לשאול. כבוד ראש העירייה, חברות וחברי מועצת העיר. אבל כך אומרים לה בפנים, בצהל לא צריכים שיוצא. ישראל נמצאת באחת משעותיה הקשות ביותר, כשברוץ... ישראל נמצאת באחת משעותיה הקשות ביותר. כשמרוץ הממשלה הזאת לעבר דיקטטורה על חשבון הרשות השופטת, תוך דריסת חירויות הפרט ובראשן חופש הביטוי, לא עוצר לרגע. גם בלילה האחרון צעדתי כמו כל עם ישראל, אפשר לומר, או רוב עם ישראל, במורד רחוב קפלן, אני עם בני משפחתי, אחרים ממשפחתם, לצד המוני ישראלים יפים ויפות מכל רחבי הארץ, אוחזים בדגלי הלאום ושרים את ההמנון. פתאום קם אדם ומרגיש כי הוא עם והוא מתחיל ללכת. אבל לצד ההתרגשות והתחושה שאנחנו עומדים בפני אירוע היסטורי, על מנת שבאמת נצליח לבלום את הדיקטטורה שכבר עומדת בשער, נדרשות יותר ממילים יפות. בפעם הראשונה מזה 3 חודשים הצטרפו אתמול ההסתדרות ומרכז השלטון המקומי למאבק, וטוב שכך. אפילו עיריית תל אביב הצטרפה לערים השובתות, כמה חבל שדווקא אנחנו חברות וחברי מועצת העיר נאלצים להיות כאן עכשיו ולא למטה עם התושבים בקפלן או מול הכנסת. דבר לא היה קורה לו היית מוצא לנכון ראש העירייה לדחות את הישיבה הזו. כי אחרת, איזה תוקף יש להצהרות שלנו אם שוב הם התושבים נמצאים בשטח, קוראים את גרונם וזועקים נגד הדיקטטורה בשעה שאנחנו מאשרים כאן עוד הזרמות, תקציב בשנת בחירות, בישיבת מועצה רגילה מן המניין, בלי שום דבר חריג שבשבילו נתכנסנו כאן היום. אז אנחנו יושבים כאן וליבנו עם המפגינים בתל אביב ובירושלים, אנחנו חרדים מתופעות האלימות שהולכות ומתרחבות בין בני הנוער, בין מבוגרים, כלפי עיתונאים וכלפי מפגינים. האלימות הזו היא העורב המבשר על בו הדיקטטורה השחורה לאלימות ואיומים אין מקום במשטר דמוקרטי. האלימות הזו יכולה להתחיל באיומים, בהשתקה, בהחרמה, בהוצאה מקבוצות וואטסאפ ולהגיע עד לתקיפה פיזית כמו שראינו בעת האחרונה במספר מקרים. לאלימות אין מקום בדמוקרטיה ודמוקרטיה מתחילים מהבית, מר חולדאי. לא צריך רק שבוע בשנה בשביל זה. בדיוק כמו ששוויון מגדרי אמיתי עושים 365 ימים בשנה. ובדיוק יש חשיבות רבה להצהרות, אך יש חשיבות רבה יותר למעשים. מעניין למה הודו לי גם. כולנו למדנו, ומי כמוני יודעת, מהם גבולות חופש הביטוי של חברות וחברי מועצת העיר, לא כל שכן של סגניות ראש העירייה. אז גם את זה אנחנו נשנה, כי את הדמוקרטיה מתחילים מהבית. אבל לפני כן, עלינו להציל כולנו יחד את הדמוקרטיה הישראלית. זו המושתתת על אותה מגילת העצמאות שהקריא דוד בן גוריון בביתו של ראש העירייה הראשון של תל אביב יפו. באותו מעמד ניתן לו... מה הבעיה? הציונים, הציונים. באותו מעמד ניתן לנו תפקיד הסנדק. כן. הערב להמשך קיומם של ערכי היסוד הליברליים שלנו, יסודות החירות, הצדק והשלום. כאן בתל אביב ובישראל כולה. עלינו לוודא היום שתל אביב יפו תמשיך להיות דמוקרטית, עצמאית, ליברלית, פתוחה, חזקה, אמיצה, בטוחה, חופשייה, סובלנית וסוערת. וזה הזמן שלנו, נבחרי הציבור בשלטון המקומי, לפעול כי על הדמוקרטיה לא מתפשרים. השלטון המקומי הוא לא חייל של הממשלה. אסור לנו לשרת ממשלה שחותרת תחת יסודותיה וערכיה של מדינת ישראל. כשהממשלה נלחמת בשוטרים או בשופטים, אנחנו המתרס האחרון להגנת האזרחים. אלה לא סיסמאות, זו חובתנו האזרחית, מתווה ברור שעלינו להוביל כדי לשמור על תל אביב יפו כמבצר הדמוקרטיה, ובעקבותינו יבואו עוד ועוד רשויות מקומיות. הציבור הוא שבחר בנו, ולא ממשלת ישראל. שרי הפנים מראשית ימיה של המדינה הצהירו כי הם מכירים בזכות ההגדרה העצמית של הרשויות המקומיות, הם גם הבטיחו אוטונומיה. הגיע העת לפרוע את השטר הזה, למען האזרחיות והאזרחים, למען הילדות והילדים ולמען הדורות הבאים, כדי שגם הם יזכו לחיות במדינה דמוקרטית. נתניהו, לוין ורוטמן יכולים להרשות לעצמם להתעלם מכל העם, כי הם אינם פוגשים את הציבור. האזרחים שבחרו בנו פוגשים אותנו מדי יום ונושאים אלינו עיניים מודאגות מתוך חשש אמיתי לגורל המדינה ולעתיד ילדיהם ונכדיהם כאן. למענם אנחנו נהפוך את העיר שלנו למבצר של דמוקרטיה. עלינו להרים חומות מגן על חירויות הפרט, על זכויות האזרח, במערכת החינוך, בבריאות, ברווחה, לא להסס לעשות כל מעשה הנדרש כדי להבטיח שמירה על ערכי הדמוקרטיה כל אחד ביישוב שלו. עשית זאת כשאבי מעוז ניסה להתערב בתוכניות הלימודים. הרמנו אז חומה גבוהה שהרחיקה את האיש החשוך הזה מילדינו וילדותינו ולבסוף הובילה אותו אל מחוץ לממשלה.
עשינו זאת כשהחלטנו לפתוח את מוסדות התרבות אחרי משבר הקורונה, ועשינו זאת, מיטל, בעיקר את עשית זאת, עם נעים בסופש, כשהממשלה החליטה להשבית את התחבורה הציבורית בשבת. אנחנו לא נרשה לרוח גזענית להיכנס לבתי הספר, אנחנו נערוב לחופש מדת גם בבתי החולים, ונתחייב לשמירה על תל אביב ועל כל עיר אחרת כדמוקרטית ועצמאית. ואם הממשלה תנסה לכפות בחוק הגבלות חדשות שמפרות את הסטטוס קוו, אנחנו נוכל להרים חומת מגן על האזרחים ולמנוע חיפוש חמץ בכניסה למרכז הרפואי איכילוב, שהוא גם תאגיד עירוני. זוכרים את ההפגנה הראשונה בתל אביב מיד אחרי הכרזת המלחמה של ממשלת ישראל נגד הדמוקרטיה? אז כמו שהמחאה האדירה הזו שטפה את כל הארץ, כך גם מלחמת העצמאות של הרשויות המקומיות צריכה להתרחב כאש בשדה קוצים. זו מלחמת העצמאות השנייה שלנו, חברות וחברים, ואנחנו נבהיר לכולם שדמוקרטיה מתחילים מהבית. תודה. יש לך הצעה לסדר? יש לך הצעה לסדר למשהו? לקיים דיון. אוקיי, הבנו. לא יודע אפילו מה היא רוצה. מה... יש לך מה להשיב? אתה רוצה להשיב? תשיב. גל. לא מבין על מה, אבל בסדר. עשינו, בנינו, מה עשה? כמו מפעל הפיס היה. כן. את עשינו, את בנינו, את עשינו. נו, עכשיו נראה אותך בבחירות פעם הבאה. כן. אתם יודעים, אלחנן, סליחה. יראים שלחוני, תראו, אני כשנתבקשתי להשיב, נתבקשתי להשיב ציפי על נושא האלימות בעיר ובעיקר בין בני נוער ותוכנית למניעת אלימות וחוסן קהילתי. זה לא באמת מעניין אותה. את ציפי זה לא מעניין. מה אתה מנהל? אבל אני לא יודע. כן. אבל... כן. אתה רוצה לדבר? דבר. יש לך עוד משהו שאת רוצה? טוב. כן? טוב. בואי תקליטי, תעשי בעריכה ותקליטי. טוב. בואי, כן. כן, איוון. אבל אף אחד לא מתחסר. אבל ציפי, אני לא הפרעתי לך. כן. אבל ציפי, אני לא הפרעתי לך. כן, תמשיך. כן. ציפי, אני לא הפרעתי לך. אני לא הפרעתי לך, אבל. טוב, אני רוצה רגע לומר. טוב. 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 כן. טוב. כן. אני למרות... כן. מיטל, בואי ניתן... גם אתה רוצה? טוב. כן. למרות... כן. כן. טוב. טוב. כן. סליחה רגע אחד. תודה, אני לא הפרעתי לך. ואני אומר שלושה משפטים מאוד פשוטים. עיריית תל אביב יפו. היא נושאת הדגל במדינת ישראל. בכל תחום החינוך ובכל תחום הנוער. אנחנו אלה שעומדים בראש המחנה עם תוכניות יוצאות מגדר הרגיל גם לנוער בסיכון וגם לנוער נורמטיבי במרכזי הקהילה והמרחב, את מרכזי הקהילה והמרחבים הקהילתיים שלנו פוקדים עשרות אלפי ילדים. הנהגת צופי תל אביב יפו שחברתי מחזיקת תיק הנוער אמונה עליה, מונה למעלה מ-12,000 חניכות וחניכים שפוקדים את כל הפעילויות ואת מחנות הקיץ. חשוב לי לציין שאנחנו לא רק נושא הדגל, אנחנו נמשיך לשאת את הדגל עוד שנים רבות בגלל הכנות שלנו והרצון שלנו להיות מובילים ושהנוער שלנו ימשיך להיות נוער מוביל ברחבי כל מדינת ישראל. תודה רבה. ולכן מה אתה מבקש? אני לא מבקש שום דבר, היא צריכה לבקש. היא ביקשה לבנהלה, ומה אתה מבקש מנגד? להסיר? לא, זה לא עלה לסדר, אז מה להסיר? היא ביקשה להעביר את זה להנהלה. אתה מבקש להוריד מסדר היום. תודה רבה. טוב. אנחנו עוברים להצבעה, חברים. מי שההצעה, אני אענה לך. על מה שציפי ביקשה להביא להנהלה, זה בעד, ומה שגל השיב לה, זה נגד. להוריד מסדר היום. הבנת? אני גם לא. מודה שגם אני. נוכחות בהצבעה ולהצביע. תסתכל, תסתכל עליי דורון ואז תבין. רון, מה עושים?
וגל ביקש להסיר. כן. מוטי רייף. סיגל, להצביע, לסיים את ההצבעה. סיגל, את מצביעה? אין אף אחד. יאללה, לסיים את ההצבעה. מה? יש לך עוד אחד, אל תדאג. 13 נגד, אין אפילו מישהו בעד, ואחד נמנע. אוקיי. מי שלא הצביע. גברת ברנט, יש לך עוד הצעה לסדר. את מוותרת? תודה רבה. יעצה. היא הורידה את זה מסדר היום. אדוני, תודה רבה. דברי ראש העיר, בבקשה. זה לא. כן. חברים, לא להפריע. דברי ראש העיר. כבוד יושב ראש המועצה, חברות וחברי מועצה נכבדים מאוד מאוד מאוד, לצערי הרב אני נאלץ שוב לפתוח את דבריי במועצה בתנחומים למשפחת אשכר ששכלה את בנה אור בפיגוע רצחני לפני כשבועיים ברחוב דיזנגוף. זה נראה לפני שנות דור, אבל זה בסך הכל לפני שבועיים. הרחוב הזה שלנו ידע פיגועים רבים בעבר ותמיד ידע להתאושש ולחזור אל שגרת החיים. זה לא מובן מאליו, אבל זה אופיו של הרחוב וזאת אופיה של העיר. אנחנו לא מוותרים. למרות הקשיים, למרות ההתקפות, אנחנו נמשיך לשמור את הרוח התל אביבית שלנו ואת הערכים העומדים מאחוריה. בהזדמנות הזאת אני גם מאחל החלמה מהירה ומלאה על יתר פצועי הפיגוע, אותם ביקרתי בשבועות שעברו. וברוח הדברים הללו, ובהמשך לאירועים המתרגשים עלינו בשעה שעה וכפה אפילו עכשיו, יום יום, איננו יכולים להישאר אדישים למראות עשרות ומאות אלפים שיצאו באופן ספונטני, באמצע הלילה לרחובות, לזעוק את זעקת הדמוקרטיה, דמוקרטיה, דמוקרטיה, דמוקרטיה. אין עדות מרגשת מזאת. אין הוכחה ראויה יותר. לעוצמה, לחוזק, לעומק, לאמונה שיש לנו בדמוקרטיה. בדמוקרטיה שלנו, בערכים שלנו, ויש תוצאות לכך. אנחנו עדים לגילויי המחאה הכי גדולים שננקטו במדינה ובהיקף שלא נראה כמוהו במשק הישראלי, תוך הציית גבולות של כל המגזרים וכל העסקים. אף מגזר לא נותר אדיש. לומר לכם שציפיתי וקיוויתי שזה יהיה לפני חודשים ארוכים, ציפיתי, אך מוטב מאוחר מאשר אף פעם, ונדמה לי שאנחנו הולכים לרוורס בתהליך עקב הדבר הזה שעמדנו בו. עם ישראל ידע לאורך כל ההיסטוריה להתגבר על קשיים ולצלוח תקופות מאתגרות. האירועים בחודשים האחרונים גרמו לכל אחד ואחת, עניין מגדרי כמובן, שלא תשכחו, לחשוב על אופי המדינה שהוא מעוניין לחיות בה. כי זאת בעצם השאלה. האם אנחנו רוצים לחיות במדינה חופשית? ואנחנו רוצים לחיות במדינה שיש מישהו שאומר לנו מה אנחנו צריכים לעשות. אנחנו רוצים מדינה בה קיים איזון בין רשויות, ריסון כוח השלטון, זכויות יסוד. ולהבין שאף אחד מהערכים הללו איננו מובן מאליו כפי שחשבנו בעבר,
והיום מסתבר לנו שצריך להילחם על זה. שופט בית המשפט העליון בדימוס, מישאל חשין, אמר בפסק דין בנק המזרחי, אותו פסק דין שבו נקבע מעמדם המיוחד של חוקי היסוד, וזה היה בשנת 1995, וחוקי היסוד לא נחקקו על ידי אהרון ברק, כמו שמנסים לספר לכם. אותו פסק דין שבו נקבע מעמד המיוחד של חוקי היסוד בשנת 1995, שחוקה צריכה להיקבע במעמד הר סיני. מעמד נורא הוד של קבלת התורה. טקס הענקתה של חוקה לישראל. הגיע היום, וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת קול השופר ואת ההר השן, וירע העם וינו ולא יעמדו מרחוק. שמות כף י"ד. בימים טרופים אלה חוזר עם ישראל ומתאסף בהר סיני. מתחתית ההר הוא קורא למנהיגיו ומבקש דבר אחד, חוקה. חוקה לעם ישראל. ותסלחו לי אם לאחר מעמד הר סיני אינני יכול לחזור היום ולעסוק בענייני דיומה. אז היות בישיבת המועצה הבאה תתקיים לאחר חג הפסח הבא עלינו לטובה, אאחל לכולכם, לכל אזרחינו, רמדאן כרים שכבר החל, פסח שמח שיבוא ושנדע להיות מאוחדים גם כשאנחנו חלוקים בדעותינו. תודה רבה. תודה רבה, אדוני ראש העיר. כן, אנחנו עוברים לסעיף הבא. מכרז פומבי מספר 249 על 22 למכירת זכויות הבעלות בחלקה מחלק 80 בגוש 69227. נוכחות בהצבעה ולהצביע בבקשה. לא המשכתי לקרוא, אגב, זה מגרש לא מובנה ברחוב מגדל 3 תל אביב יפו, הידוע כתא שטח 184 לפי טאבה 3501. להצביע בבקשה. נעול את ההצבעה. לא, לסיים את ההצבעה, פה אחד, 16 בעד. אתם יכולים להוריד את, נראה לי את הגברת ברנד כבר עזבה, עשתה את שלה. אוקיי, אני בהחלט כן. אז את לא משתתפת בהצבעות. פרוטוקול ועדת נכסים מספר 37/23. חברים, נוכחות בהצבעה. ולהצביע. מוטי, תצביע. אוקיי, אפשר, שלמה יצא. טוב, אפשר לסיים את ההצבעה. בסדר, אפשר לסיים. 16 בעד פה אחד. עוברים ל... פרוטוקול ועדת כספים מספר 59/23. חברים, נוכחות בהצבעה ולהצביע. אפשר לסיים את ההצבעה? מי לא הספיק? לא משנה. תוסיף את מוטי, 16 בעד פה אחד. בסדר? 16 בעד פרוטוקול ועדת כספים, 16 בעד פה אחד. אנחנו עוברים עכשיו לפרוטוקול ועדת תמיכות מספר 1 על 23, על פרוטוקול ועדת תמיכות. אוקיי, אז רגע. אני רוצה להגיד שחמש דקות או שתי דקות לפני שהגעתי לפה, כאילו באתי ישר מהמחאה, ואחד הדברים שגרמו לי להגיע לכאן זה ההסתכלות הזאת על תקציבי ועדת תמיכות. הידיעה שאנחנו עוזרים לארגונים, על הטאבים, לארגוני אומנות, לארגוני תרבות,
לשירותים חברתיים, לכל מי שנדרש לתת לו סיוע. אנחנו באפריל, דקה לפני חג הפסח, הארגונים האלה מחכים לתקציבים. הפעם הבאה שנשב ביחד, הפעם הבאה שנצביע, זה יהיה רק בחודש מאי, סוף מאי. לכן ההחלטות שאנחנו מקבלים היום בצ'יק צ'ק צ'וק, הן מאוד חשובות לכל הארגונים והעמותות של המגזר השלישי, שזה אחד הפרוטוקולים הכי חשובים שאנחנו מאשרים היום לסייע להם. תודה רבה. סגן ראש העיר, אתה רוצה גם לדבר? רגע, אז עוד דקה. לא, יש עוד מישהו שביקש משהו, לא... טוב, היה עוד מישהו שביקש. טוב, אדוני היושב ראש, אדוני ראש העירייה, אני הצטרפתי לבקשה שלכן לדחות את הישיבה, אבל לא למאי, אלא בעוד יומיים שלושה, אחרי שנראה שהקרבות... היה לנו מגבלות חוקיות. שהקרבות יורדות, אבל זה כבר לא מעניין, זה כבר הקרב של ההיסטוריה. אני רוצה לדבר בעצם על התמיכות שאנחנו נותנים לגופים הדתיים ובעיקר לחב"ד. תראו, חב"ד בעצם בחודשים האחרונים, בשנים האחרונות, השתלטו על המרחב הציבורי. היום ילד שמסתובב בתל אביב חושב שזרם חב"ד הוא התנועה הדתית העירונית, כמו הצופים. הם נמצאים בכל מקום. הם נמצאים בדוכנים ביום שישי, הם נמצאים בהדלקת נרות כאלה ואחרים בחנוכה, הם נמצאים בפסח, הם נמצאים בכל החגים במרחב הציבורי באופן מאוד אקטיבי, אבל בעיקר הם נמצאים בכניסות לבתי הספר התיכוניים בצפון תל אביב. אין שבוע שאני לא מקבל מספר פניות, גם מתיכונת, גם עירוני י' גם מאליאנס, על זה שסוכנים של חב"ד מגיעים לשם או בתחילת היום או בסוף היום. אני אעביר אותם אליך, אל תדאג. אם אתה תרצה אני אעביר אותם אליך, אבל אני יותר מפעם אני שלחתי גם לך וגם למנכ״ל תלונות על העניין הזה, וזה לא משהו שמישהו יכול לשים את הראש כבת יענה בתוך החול ולהגיד אני לא יודע. ואם אתה לא יודע, אז צריך לבדוק מה הבעיה, איך יכול להיות שאתה לא יודע. עכשיו, בכל מקרה, גם המורים, גם המנהלים, גם השומרים שנמצאים מחוץ... תנסי עוד רבע שעה. גם השומרים שנמצאים מחוץ לבתי הספר, כבר אין להם שום מסוגלות לעשות את זה. החבדניקים האלה בעצם מנסים לעקוף את אותה החלטה שאני הובלתי לפני שלוש שנים, שהיא לא הייתה כתובה בתוך האישורים שהעירייה הייתה נותנת. מכיוון שאתה גיחכת, אז אני חייב... לא, אני רואה, אני ראיתי את הגיחוך שלך. אז אני חייב להראות לך עובדות. אתה אוהב עובדות. בחודש מאי 2018, ניתן על ידי המשנה למנכ״ל אישור שימוש במרחב הציבורי להקמת דוכני הסברה ליהדות בתל אביב ברחוב שפרינצק 4. מי יודע מה יש ברחוב שפרינצק 4? בית ספר עירוני א'. העירייה נתנה בצורה ברורה אישור להקים דוכן מחוץ לעירוני א'. שפרינצק זה לא רחוב ראשי שאפשר לטעות שיש שם חנויות ואנשים עוברים ויש תנועה, מחוץ לבית ספר. ובנובמבר 2019 הוסיפו לאותו אישור שניתן גם היום לתנועת חב"ד להקמת דוכן במרחב הציבורי, אין להציב את הדוכן במרחק הקטן מ-100 מטר מבית ספר, גן ילדים, מרכז קהילתי או מוסד מוכר אחר אשר משרת בעיקר צעירים. עכשיו, מה הם עושים היום? הם לא משתמשים בדוכן, הם באים עם ערכת התפילין, עומדים מחוץ לשער בית ספר, מקום אליו מתנקזים הילדים, גם בכניסה לבית ספר וגם ביציאה מהבית ספר, תופסים את הילדים או בכניסה או ביציאה, ואומרים להם, אחי, הנחת תפילין היום? ואז בעצם נוצר ממשק, נוצר מגע בין איש בוגר, חבדניק, לבין קטין, בכניסה לבית ספר, במקום שבו הילד הוא מעין שבוי, כי אין לו מקום אחר להיכנס לתוך בית הספר, רק מכניסה אחת, ולכן, ואנחנו לא יכולים או לא מתמודדים
עם ההתנהלות הזו, כי זה לא מוגדר בשום חקיקה. עכשיו יש לנו כמה גזרים וכמה מקלות. אנחנו נותנים לחבד תמיכה עירונית, הנה עכשיו יש שלוש עמותות שמקבלות 150 אלף שקל. אנחנו כנראה, מועצת העיר אולי תרצה להקצות גם מקרקעין וגם מבנים לחבד, ופה המקום שלנו להגיד, חברים יקרים, עד אשר אתם לא מפסיקים את ההתנפלות על הילדים בכניסות לבתי הספר, ואתם לא מפסיקים את השידול הזה, אתם לא מקבלים מאיתנו לא תמיכה כספית, לא מבנים, לא אישורים על ימין ועל שמאל לעשות מה שהם רוצים במרחב הציבורי שמופקר עבורם, ולכן אני מבקש להחריג את התמיכה שמופיעה בפרוטוקול ועדת התמיכות. בוא אני אתן לך אחר כך את ה... כנראה שלא הקשבת. הדיווח העדכני זה שעומדים בכניסות לבתי ספר גם היום בבוקר וגם אתמול בבוקר. זה לא, בעירוני י' ד', באליאנס ובתיכונת. כל השבוע, השבוע ושבוע שעבר, מספר חודשים. אני מבקש להחריג את בית חב"ד, רמת אביב. סעיף, ארוך. 176-150-08-115. כן. ובסוף, ובסוף, אותו פתיח עם 118 בסוף. כן. וסעיף עם, זהו, בעצם שני הסעיפים האלה. אוקיי. תודה רבה. סגן ראש העיר. זאת האפשרות היחידה שלנו לתפוס אותם ולהגיד להם, חבר'ה, אם אתם עומדים מחוץ לכניסות לבתי הספר, אנחנו גמרנו אתכם את מערכת היחסים. זאת האפשרות שלנו. ואם אנחנו לא עושים את זה, אנחנו בעצם מפקירים את המרחב הציבורי, ואני מצפה מכל מי שיושב כאן להעביר מסר מאוד ברור, להעביר מסר מאוד ברור לחב"ד, אתם לא יכולים לתפוס ילדים במרחב הציבורי ולבקש מהם, ולבקש מהם לשים תפילין ולפנות לקטינים. היועץ המשפטי מבקש להשיב. אולי זה שס. כן. כן, תודה רבה. כניסה ל... השער של הבית ספר נמצא ב-0 מטר, לא ב-100 מטר. רובן. כן, לשבת. לא, תן לו לשבת, תן לו לשבת. רגע, רגע, רגע. אבל לא יועץ משפטי, אני אתן לך... איך את יועץ אותו דבר? תני לו לענות, הוא יענה לך גם, כי תקבלי את זמנך. אני רק רוצה שיהיה ברור שהחלוקה כאן, שבפרוטוקול תמיכות, היא בהתאם לתבחינים שנקבעו במועצה. זאת אומרת, על בסיס שוויוני. אם רוצים לשנות, לא. אין שיקול דעת לתמיכות? כי זה לפי, התבחין זה לשנות, רגע, זה לשנות את התבחין שהמועצה קבעה, להוציא מישהו מתוך ה... אז צריך לשנות תבחין. אז זה לא... אנחנו נצביע את זה, עוזי. זה פוגע. כי אבא באותם תבחינים שהמועצה קבעה, שהם על בסיס שוויוני. אז אני לא, אז מה אתה מציע? אני לא יכול להצביע על זה? מה אני אצביע. אוקיי, מי דיבר איתי עכשיו? סיגל, סליחה. אין לזה טוב. סיגל. מה שעל סדר היום זה לא שינוי תבחין. הוא לא רוצה להצביע על הדברים האלה, להחריג את השניים האלה. זה משהו, השני הסעיפים האלה. גלילה, רשמת? כן. אני יודע, אני... סגן ראש העיר, אנחנו נצביע, ראובן, נצביע. סיגל, בבקשה. ראשית, בנושא השתלטות של חב"ד על המרחב הציבורי. כאן, על ידך. אני יכולה לציין שברמת אביב הירוקה ובעוד אזורים בעיר, בהרבה אזורים בעיר, יש איזשהו השתלטות, לא איזשהו, יש השתלטות של חב"ד וגם חב"ד המשיחי, שפונים לנוער, פונים לילדים, מבקשים מהם להניח תפילים, עוברים על ה... אני יודעת שיש חוק, כשנכנסתי למועצה, נלחמתי שיהיה חוק עזר עירוני, רגע, שלא, יש חוק עזר עירוני שאסור לפנות לילדים 300 מטר מבית ספר. הם עוברים על החוק הזה. הם מגיעים לבית ספר עירוני ד', הם מגיעים לבית ספר עירוני ד', הם מגיעים לבית ספר אליאנס, הם מגיעים לתיכונת. תנו לסיגל להמשיך לדבר, זה לא מכבד, חברים.
סיגל, בבקשה. כחברת סיעת מרץ בתל אביב יפו בראשות מיטל להבי, אנחנו חרטנו על דגלנו לא לתת להשתלטות ולכפייה דתית, וזה לא יקרה בעיר שלנו כל עוד אנחנו במרץ נמצאים פה במועצה ודואגים לצרכים של הנוער שלנו ולילדים שלנו. עכשיו ככה, לפנות לבני נוער שמסיימים בית ספר פחות מ-300 מטר, יש לי כל הפלאפון שלי, כל הטלפון שלי מלא, אני מעבירה ישר לפיקוח, אני מעבירה לפיקוח, ולא נעשה מספיק בנושא. זה אחד. דבר נוסף, הנושא של החנוכיות במרחב הציבורי. אנחנו לא עירייה ענייה, אני יוצאתי מכתב בחנוכה שביקשתי לרכוש חנוכיות שלנו, של העיר תל אביב. אנחנו לא צריכים שחב"ד ינהל לנו את זה, אנחנו לא צריכים טובות. דעת, שמה דעת. דעת. אוקיי. אתה רוצה, תקנה לעצמך חניה. הדעת היא לא שלך, הדעת היא של עוד הרבה מאוד אנשים. אני מבקשת לא להפריע לי. זה לא הסתייגות. כן. תקשיב, שאני יושבת שם, אני מכבדת אותך ונותנת לך לדבר מתי שאתה אוקיי. רוצה. אני מבקשת שתכבד אותי. כן, סיגל. תודה. עכשיו ככה, זה עוד נושא שאנחנו בעיר תל אביב צריכים לדאוג למרחב הציבורי שלנו. לא הגיוני שבכל כיכר בעיר יופיעו חנוכיות עם חב"ד ויחלקו סופגניות וממתקים במרחב הציבורי. לא, לא, אני לא רוצה שיפנו לבני נוער ולילדים שלנו. אני מבקשת להחריג את, אני מצטרפת לרובל אדיאנסקי, אני מבקשת להחריג את המתן תמיכה לחב"ד. סיגל, תודה רבה. רגע, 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 רגע כולם. על פי הייעוץ המשפטי, אנחנו לא יכולים, רובן, אני, רובן, כדאי שתקשיב לך. בהתאם לייעוץ המשפטי, חברים, רובן, רובן, אני מנסה להשיב לך. רובן, טוב. טוב, נאטה, זה בעניין הזה או עניין אחר? מה? אוקיי. נתן, בבקשה. חברים, חברים, תאפשרו לנתן לדבר בלי להפריע. אני רק רוצה מילה אחת לפני שאתה מתחיל. על פי הייעוץ המשפטי, אנחנו לא נצביע על זה בתור הסתייגות, אלא זה על הצביע בעד הפרוטוקול או נגד הפרוטוקול. אי אפשר להחריג. כך אמר הייעוץ המשפטי. אני רוצה להסביר עוד פעם. כן. הפרוטוקול הזה הוא חלוקה לפי תבחינים שקבע המועצה לתקציב התמיכות של העירייה. החלוקה היא על בסיס שוויוני. התבחינים נבנו כתבחינים שוויוניים. אז צריך אם רוצים להחריג משהו, צריך לעשות את כל הפרוטוקול הזה מחדש בעצם. זה המשמעות, זה כמו תקציב. אני לא מסביר, אני לא מסביר, אני רק... אתה מנמק את ההחלטה שלך, אתה לא מסביר. שנייה. יש לך החלטה שיפוט משפטית? אני אומר, הסברתי. שזה היו ועדות וזה עלה לכאן. לא היו ועדות ולא כלום. אבל המועצה... החליט לגבי סכום מסוים. עזוב את העיקרון. אז זה משנה, אז אני אומר, אז התקציב... הסכום נקבע בספר התקציב. יש חלוקה שוויונית של התקציב על פי התבחינים שאישרה המועצה. זה הפרוטוקול הזה. אם אתה, עכשיו, אני אומר, אם אתה רוצה לשנות את התבחין, אני אומר עוד פעם, זה שינוי של תבחין. אבל אי אפשר, אומר שאי אפשר. כן, אדוני ראש... אז תן לוועדה לעשות את זה מחדש. אני רוצה לאפשר לנתן לדבר, אדוני ראש העיר. אני רוצה לאפשר לנתן. ראובן, זכות הדיבור שלך הסתיים. אל תשאיר. טוב. רון, בבקשה, אדוני ראש העיר, אפשר לתת לנתן לדבר? ראובן, די. אבל לא ניתן גם אם היה, גם לפי הייעוץ משפטי גם היה, אלוני. כן. ראובן, אתה מפריע לנתן לדבר, לנתן. למה, למה? לא, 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 הוא לא אמר לך. אבל הוא לא, אבל ראובן, תוכל להגיד את זה גם אחרי הדברים של נתן. אני לא... לשנות את
לא, אתה לא יכול. כן. כן. נתן, כן, בבקשה. אני מבקש לא להפריע. כן. חברים. סגב. כן. אנחנו מבקש, למה? תן לנתן לדבר, בלי להפריע לו, כן. ראש העירייה. לא, פתאום אני קורא שאתה אומר שגם בתוך בית הספר, ישימו תפילים. כן. רובן, זה חופש הפולחן. אתה רוצה דמוקרטיה. אני אומר שאני קורא לך. כתוב. לא. אני לא יודע מה אתה קורא. הנה, תקרא. אני רוצה שאני אקריא. תקשיב. אתה יכול עכשיו לעשות כנס בחירות בשבילך. לא, זה אני לא מבין. אתה שוב צועק. אי אפשר לדבר ולנאום. אז הצלחתי. ואי אפשר אחר כך לדבר על להחליט את הנקשש. אתה כמו מירי רגב. אני מירי רגב. אתה מירי רגב זה אותו דבר. חוסר יכולת להבין שיש לוגיקה לעובדות. מכיוון שאתה דמוקרט, אתה גם מקשיב. אדוני ראש העיר, אני מבקש לאפשר לנתן. כן, אבל בזמנך, כן. נתן, בבקשה. איך אני ארשום? מה? שנגמרו. אדוני ראש העיר, בבקשה. כן, סגן ראש העיר ואדוני ראש העיר, לאפשר לנתן לדבר. בדיוק. חברי מועצה. כן, בבקשה, מה קרה לכם? כן, אבל אנחנו מבקשים לאפשר לחבר המועצה הוותיק נתן לדבר. ישנם חברי מועצה שהאידיאולוגיה שלהם היא אנטי דתית, ישנו חבר מועצה אחד שידוע בשנאתו לציבור הדתיים. אני מלווה את חב"ד, ואני לא דתי, אני מסורתי. נכון, נכון, בהחלט. לא להפריע. לא, אתה תתבייש לך, תגן אליי, אני שונא יהודים, אני שונא דתיים, לא. נתן, תמשיך. אני מלווה את חב"ד, אני מלווה את חב"ד לא מעט שנים. כן. אני חושב... ראובן, לא מפריעים לך שאתה מדבר. אני סבור שזו תנועה מפוארת. שידועה, ידועה באהבת האדם שלה, אני חושב, אל תפריע לי, לא הפרעתי לך. ראובן, ראובן, אני קורא אותך, ראובן, זה לא יעזור, הוא תן לו להשלים את דבריו. נכון. תן. כן. נתן, בבקשה. תנועת חב"ד היא התנועה העולמי היהודית, העולמית היחידה שאתם מוצאים בה שליחים בכל פינה בעולם, והיא כתובת לכל יהודי שמגיע למקום הכי נידח. וגם בארץ, אני מכיר גם את רשת החינוך שלהם, הם מחנכים לאהבת האדם ועומדים לצידנו, עומדים לצד כל מי שנזקק. לכן אני, ואני יכול להאריך, אבל הזמן קצר, אני מציע לאשר את הבקשה, ואם אפשר היה, במועד אחר, אפילו להוסיף להם. תודה רבה לנתן. כן, גל, רצית לדבר או אתה מוותר? אתה מוותר או לא? מוותר, אוקיי, אז אנחנו, יש עוד מישהו? לא. אז אנחנו עוברים להצבעה, הצבעה בעד או נגד. מה? מה אנחנו מצביעים? על הפרוטוקול. סליחה, נכון. ודורון לא משתתף בסעיף? מוזיאון הטבע של דירקטור. רק בנוגע למוזיאון הטבע. רק בנוגע. נוכחות בהצבעה. על הפרוטוקול, ועדת תמיכות. נוכחות בהצבעה ולהצביע. חברים, נוכחות בהצבעה ולהצביע. בואו. חברים, לסיים את ההצבעה, בבקשה. אתה יכול
תורידו את, את הגברת ברנד, היא הלכה כבר מזמן, היא לא נמצאת כאן. היא כבר הלכה לפני 4 שנים. כן, לסיים את ההצבעה. 11 בעד, 1 נגד, הפרוטוקול אושר. אנחנו עוברים לסעיף הבא, פגרת המועצה. בסדר? נוכחות בהצבעה. ולהצביע. אוקיי, לסיים את ההצבעה. ב-15-1 בעד. עוברים לסעיף הבא, מינוי ממונה על תלונות הציבור. ממונה. נוכחות בהצבעה ולהצביע. לסדר. גמרתם להצביע כולם? כן. לסיים את ההצבעה בבקשה. 15 בעד, פה אחד. אנחנו עוברים עכשיו למינויים ושינויים בתאגידים ואיגודים. נוכחות בהצבעה ולהצביע. סיגל, ענת, להצביע, מה? סיגל, אני לא רואה, ענת, סיגל על ידך? לא, סיגל. אוקיי, אוקיי, לסיים, ראובן, לסיים את ההצבעה. אחד, 15. לא זכור שמישהו ביקש נאומים מהמקום. אוקיי, תודה רבה. אני נועל את ישיב... אופ, כן, סליחה. טוב, אדוני היושב ראש, חבריי חברי המועצה, נהיה קצר. ביום שבת... קצר זה דקה. ברחוב קפלן ניתן היה לראות שחלק מהמוחים שמו באופן עצמאי כאקט של מחאה על השילוט של הרחוב, שמו שילוט חדש בשם שדרות הדמוקרטיה. אני חושב שאנחנו צריכים לאמץ את השם הזה עד סוף המחאה. רחוב קפלן הפך להיות רחוב שהוא סמל של המחאה. לא יקרה כלום, ההפך, זה רק ייתן רוח גבית למחאה אם רחוב קפלן יהפוך להיות שדרות הדמוקרטיה גם באופן זמני, וזה משהו שהמשפטנים יגידו שאי אפשר על פי חוק, אבל אם רוצים אפשר למצוא תמיד את הדרך. אתה יודע שתמיד הייעוץ המשפטי הוא לכאן או לכאן, השאלה היא מי מבקש את הייעוץ המשפטי. זה גם תמיד נכון. תודה רבה. תודה רבה לכולם. אני נועל את הישיבה. מועצה ממניין 68. תודה רבה לכולם.